יאללה ינקלה. יום הולדת לז'ורז'ט, חג נשמח וזה לפוריה, היום יום הולדת לג'ורג'ט. אתה גם ינקלה, יאללה לשיר. היום יום יק, היום יום הולדת למה, כן, תג לה שמח תדלו זפוריאת, היום יום הולדת למה. עוד פעם, אתה לשיר עוד פעם. היום יום הולדת, יום הולדת לי אימא. תגיד לה מזל טוב אימא. תגיד לה אימא ינקלה, מדבר אימא, מזל טוב. תודה יעקב, I love you. תגיד I love you. I love you. I love you. תגיד לה I love you. אני אוהבת אותך אימא. אתה אוהב אותי? יאללה תגיד I love you. יאללה ינקלה, יאללה, יום הולדת של אימא, 120. והרבה בריאות. ביי ביי. תגיד ביי ביי. ביי ביי.